קורקומית ישנה. קורקום! טיקי טיקי טיקי. תראו איזו חמודה שהיא. קורקומית, תראי לי שלי איך את משחקת. כן. אוצ'ו, את רואה ידיים קצת אפורה. היא ישנה עד עכשיו, אז היא קצת לא פעלתנית כמו כהרגלה. תראו איזה חמידות, תראו, צ'ו צ'ו צ'ו, צ'ו צ'ו. את גם לא מייללת עכשיו? כן, את פוזלת ברמות. די, לסנוור אותי, די. איזה חמודה, איזה חמודה, איזה חמודה שאת. זו גם מה שהיא עושה. תראו איזה חמודית. ביי, פוזלת. פוזלנית. צפצוף קטן. כן, מפונקת קטנה.